השילוב שלא ידעתם שאתם צריכים. השילוב שלא ידעתי שאני מסוגלת, כי אני ובריאות, מה קשור? להזכירכם, אני ב-75 Hard Challenge, צריכה לאכול קינוח בריא, ומי יותר טוב מלהביא לי את זה אורשפיץ. אני מקווה שאני אספק את הצרכים, שתדעי. אני סומכת עלייך. אנחנו הולכות להכין מקפא טעים ובריא, שאת הולכת לעוף עליו. יש לנו כאן יוגורט עם חלבון. תאשרי לי שאני עושה טוב. את עושה מעולה, משנה מה את עושה, יצא טוב, כי זה עניין של אומנות. טוב. אוקיי, רגע, למה בעצם את עם כף ואני עם כפית? את לא סומכת עליי, אה? ממש לא. הנה אני עוברת, הנה. רוצה שאני אדגים לך רגע? כן. וואו. זה כאילו עוגיית יוגורט. מעניין. עוגיית יוגורט. איזה ריקוד. את תקחי את זה ותסתובבי. מהלב. הכל טוב, הכל בסדר. חבר'ה, להיות רגועים. יודעת שאימא שלי מתה עליי? עכשיו לעשות לוידאו. לא אוהבת אותך כאילו באופי. לא, באמת, נשמעת לך. נכנסנו את זה למקפיא. עכשיו חכות. אנחנו מתקשרים לאימא שלי. אימוש, את יודעת עם מי אני? לא. יואו! מה קורה? מתרגשת. אני עוקבת אחריי. אני אוהבת אותו! יש לך ילדה מהממת ומושלמת. תודה גם את. מתחילות להמיס שוקולד. מריר. זה לא שיט, נכון? הכי צ'יט. די. שיט בריאות. נכון. השוקולד נמס. הנה הם קפואים. מלא. וואו. את יכולה. ועכשיו זה חוזר למקפיא. A few moments later. וואו. הכנתי את זה בעצמי לבד. קבלו. וואו. אוי, זה טעים. משהו יוצא דופן. טוב, עשינו את זה. תהיה בך. את ממש טובה, את צריכה לעבוד בזה, את יודעת? את בעצמך. או שאני אשאר בלעשות סרטונים. הכל טוב, אפשר להגיד את האמת.